אני חושב שלא היה סיכוי שהבן שלי בחייו יהיה פחדן. גיא נולד בערב חג השבועות תשס"ג, בשישי לשישי 2003, לאביו דדי ואימו אורית. את ילדותו עבר בקיבוץ רעים, בגיל 6 עבר עם משפחתו לבייג'ין בעקבות מינויו של אביו דדי לנספח הצבאי בסין. משם חזרה המשפחה להתגורר בגדרה, שם הם מתגוררים עד היום. לגיא שני אחים גדולים ממנו, תומר ואלון. את לימודיו סיים בתיכון דר קרמון בגדרה, והוריו מספרים שהיה שחקן כדורעף מצטיין. גיא שמחי הוא הגיבור שלנו. אז אנחנו רוצים ככה לנסות ולהתחקות אחרי מה נותנים לילד לאכול ולשתות שהוא גדל להיות גיבור. אולי פשוט תספר לי קודם כל על גיא, איזה ילד גיא היה? גיא היה ילד מדהים, מאוד מאוד נחוש, יפה תואר, אוהב אנשים, מאוד מאוד חברותי, מנהיג מלידה, אתלט, ספורטאי מצטיין. ואהוב ונאהב, הוא באמת, הוא היה, כמו שאימא שלו אומרת, limited edition, סדרה מוגבלת, ילד מיוחד מאוד. יש משהו שאתה יכול ככה להיזכר כשהוא קטן ואתה מסתכל ואתה אומר, יש פה משהו. הוא לא היה בוכה ליד אנשים, גם כשהוא היה קטן, גם אם היה קורא לזה משהו, הוא היה... עוצר את הכל בפנים, מגיע הביתה, מסתכל לאורית בעיניים, והייתה מאשרת לו לבכות, ואז הוא היה בוכה בבית. שזה כבר תכונה של גיבור, לא לבכות ליד אנשים. כן, זהו גיבור הכובש את יצרו, הוא היה כזה, תמיד ראשון, הוא היה חייב לנצח בכל משחק, ואם הוא היה מנצח, אנחנו גרנו 3 שנים בבייג'ין, והוא למד בבית ספר בינלאומי בבייג'ין, ויום אחד הוא היה בן לדעתי 7, הייתה תחרות. הוא זכה במקום שני, אז הוא עלה לפודיום מספר 2, ואנחנו ראינו איך הוא מת לבכות מרוב עצבים, אבל הוא לא בכה, הוא רק בבית מאוד מאוד כעס. זה הטיפוס, זה הילד. כי הוא לא רגיל להיות מספר 2. לא, בכלל לא. סיפור מיוחד שאתה זוכר את גיא מתנהג באיזה גבורה או אומץ יוצא דופן או איזושהי ככה תכונה שבולטת אצלו פתאום שאתה אומר יש פה משהו. אני זוכר שהוא היה לדעתי בן 9, הגענו למצדה, ובמצדה יכלנו לטפס או דרך הרכבל או בשביל הנחש, והיה יום חם מאוד, והוא אומר לי אבא רק בשביל הנחש, וטיפסנו בשביל הנחש אני והוא עם מים, והילד לא מוותר, הוא לא מוותר. והוא עלה איתי עד למעלה. גם החיבור הזה לארץ ישראל, הוא היה מסתובב בנחלים, עושה פקלי קפה עם החברים, כל פעם בשבת, אבא, שלח אותי לאיזה מקום יפה, לטייל, עם מים וכו'. הוא מאוד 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 אהב את מדינת ישראל, ואת ארץ ישראל, ואת עם ישראל, ובגלל זה הוא גם הלך לסיירת צנחנים. זה גם גיא וגם כל הנוער היום של המדינה, נוער מדהים. בשבעה הגיעה לפה מישהי מהשכבה של גיא ואמרה לי, אני חייבת לספר לך משהו. הגיעה מרוסיה, עם מבטא רוסי כבד. וכשהתחילה לדבר, הילדים צחקו עליה. והיא ממש נפגעה ויצאה החוצה ובכתה. ופתאום גיא ככה עובר, ככה היא מספרת, עם החיוך, חיוך שווה כזה, והיא אומרת לי, עם החיוך הזה שנתן לי ביטחון. ואמר לי, הוא שאל אותה, למה את בוכה? אז היא אמרה לו, אני מדברת ברוסית עכשיו, יש מבטא רוסי, וכולם צוחקים עליי כשאני מדברת. אז הוא אמר, קודם כל תגיד לי, מי צוחק עלייך? אני ארביץ לו. עם חיוך כזה, והיא ככה, הוא שבר את הקרח, ואז הוא אומר לה, תקשיבי לי טוב, אני אחרייך. אני רוצה אותך מעכשיו רק מדברת. את בכל מקום רק תדברי. את תדברי כי אני פה אחרייך. והיא אומרת שהוא נתן לה כזה ביטחון, והיא נכנסה אחר כך לכיתה והיא דיברה, והיא לא פחדה, כי ידעה שגיא יגן עליה. ולא רק זה, הוא בא אליה אחרי כמה ימים ואמר לה, את מדברת? את זוכרת לדבר, נכון?
והיא אומרת, זה נתן לה ביטחון, וככה היא, עם הביטחון הזה המשיכה, וככה היא אומרת שהיה לה את ה... את העוז ואת ה, את הביטחון. אנחנו כל הזמן אומרים, אומרים ביטחון, ביטחון, כי זה באמת מה שגיא... יקרין. כן, נסח ב, ב, בדמות שלו, ב, במהות שלו. ויש עוד הרבה כאלה. הייתה לו חברה בי"ב, אבל כבר בכיתה ט' הוא הבטיח לאחת הבנות שהייתה... פחות מקובלת שהוא יצא לנפש, הוא הלך איתה לנשף בי"ב, והוא עמד בהבטחה, ובי"ב הוא הלך איתה לנשף. ולפני איזה משהו כמו, אני חושב שבוע אחרי שקברנו את גיא, באנו לקבר וראינו שם איזה פתק שהשאיר אחד החברים שלו, שאומר לו שלמרות שהוא לא היית החבר הכי טוב שלי, אבל אני הייתי הפחות מקובל בכיתה, ואתה באת אליי והתחלת לדבר איתי, ואני הייתי די נפעם שגיא סמכי בא לדבר איתי, ולקחת אותי וצרפת אותי לחבורה, והוא כתב לו, אני לא אשכח את זה בחיים. אבל זה היה ילד, הוא היה מגנט, מגנט, מגנט לכולם. דיברנו על המקום שלו בחברה, שהוא ככה נורא דומיננטי ומנהיג. איך הוא היה בתוך הבית, בין שאר האחים, בתור הבן זקונים שלכם? תראי, יש לנו שלושה בנים, תומר, אלון וגיא. הוא היה בן הזקונים. לי ברמה האישית יצא הרבה להיות איתו, כי הוא נולד כבר כשהייתי בתפקידים הרבה פחות קרביים, ויצא לי די ללוות אותו מקרוב, מה שלצערי לא יצא לי עם שני הבנים הגדולים. הוא לא היה שטוטניק, אבל הוא היה כזה בין הזקונים, הבנימין שבחבורה, מחובר. בהתחלה האחים הגדולים עוד היו מקפקפים אותו מדי פעם, אבל מי"א הוא נהיה בריון, אף אחד לא יכול כבר לגעת בו. אבל הוא ידע לכבד את כולם. וגם בבית הוא היה מסמר. אין ספק, אין ספק. הוא נהנה. חיים הטובים. הוא נהנה בכל רגע, בכל רגע ש... השירות הצבאי שלו, ידעתם שהוא הולך להיות בקרבי, בסיירת צנחנים, כבר מגיל צעיר, הוא ידע שזה הכיוון, או שזה משהו שהתפתח רק ככה לקראת הגיוס? זה היה ברור, אנחנו בית של לוחמים, גם אחיו הגדול תומר היה בגולני, ואחיו אלון היה בכפיר עד שהוא נפצע, והיה ברור מגיל אפס שגיא הולך להיות הכי קרבי שרק אפשר. הוא עשה גיבוש לשייטת, והוא הגיע לסיירת צנחנים, מאוד מאוד אהב את היחידה, מאוד מאוד אהב את הצוות, עשה דברים מאוד מאוד מעניינים, ולנו זה היה ברור, שהוא ילך רק להיות קרבי. בואו נחזור רגע לבוקר הזה של השביעי לאוקטובר. איפה גיא? איך הוא נקלע לסיטואציה? גיא היה ברגילה מהסיירת. הוא נסע עם שלושה חברים מהצוות ועוד משהו כמו שבעה חברים כאן מהיישוב, מגדרה למסיבה לסופרנובה. גיא נולד בקיבוץ רעים, המסיבה הייתה ליד רעים, והוא תכנן שאם יקרה איזה משהו הם ילכו לקיבוץ. ובשש וחצי בעצם התחילו לירות עליהם רקטות, ואז גיא אסף את החבר'ה והם נסעו לקיבוץ רעים, למגורי הצעירים, לדירה של החברים שלו, בני הכיתה שלו, שהוא נולד איתם. והוא הכניס את 10 החבר'ה שהיו איתו לממד בדירה של הדר, ואחרי זה הוא יצא החוצה, למרות שהיו מחבלים בקיבוץ, והתחיל לאסוף בליינים שבאו מהמסיבה לקיבוץ, והוא התחיל להכניס אותם לממדים. וככה הילד מסתובב בלי חולצה בקיבוץ, במדשאות שם, ואוסף ילדים, נערים ונערות, ומכניס אותם לתוך הממדים. אחרי זה הוא נשאר הוא והדר מחוץ לממד, ובעצם שמרו על דלת הממד כדי שמחבלים לא ייכנסו. גיא הציל 30 אנשים, כל ה-30 אנשים היו אצלנו בבית, חלקם אפילו עם ההורים. אתה מתכתב איתו בבוקר הזה, אתם בקשר? ב-7:43 גיא מתקשר אליי, אומר לי, אבא, אני בקיבוץ, יש כאן מחבלים. ואנחנו בממד. אז קודם כל, זו פעם ראשונה שהוא
לא דיווח אמת, כי הוא לא היה בממד, כי יש לי תמונה כשהוא דיבר איתי, הוא דיבר איתי מהסלון ולא מהממד. ואני אמרתי לו, תשמע, גיא, תיכנס לממד, תסגור את הדלת, תכף הצבא מגיע, הורג את כל המחבלים בחוץ. עכשיו, ידעתי שהבן שלי מסוגל להסתובב בחוץ, ואחרי שסיימתי את השיחה, הלכתי לעזור כאן במרכז ההפעלה של גדרה, כי גם פה היו הזרקות. מתברר בדיעבד שאחרי שהוא דיבר איתי, הגיעו חמישה מחבלים, ירו שני כדורים במנעול, ונכנס מחבל אמצע החדר, גיא פשוט קפץ עליו בידיים חשופות והתחיל להיאבק איתו, הוא רצה לחטוף לו את הנשק, בשנייה הראשונה שהם נפרדו לכמה שניות, הדר ירה במחבל, ואז נזרקו רימונים, נזרק רימון ראשון, גיא והדר נפצע קל וגיא נפצע, הדר הצליח להימלט מהחדר דרך חלון ועלה למעלה על הגג של הממד, נזרק עוד רימון, גיא כנראה שוב נפצע מהרימון הזה, גיא גם הצליח לצאת מהחלון אבל הוא היה פצוע, לאחתנו במהלך היציאה שלו החוצה נזרק הרימון השלישי, כי היו שלושה רימונים, ואז גם הוא נורא באזור הבטן והוא נהרג במקום. כל זה קורה בשעה? להערכתי, אני עשיתי שם שחזור של כל האירוע, להערכתי גיא נהרג באזור 9:15 בבוקר. הוא נשאר שם מ-9:15 עד 2 בלילה שבאתי לאסוף אותו משם. איך אתה מגיע למקום? ב-12 בצהריים הייתה שמועה שגיא פצוע, ואז נסעתי לסורוקה לחפש אותו, ושלחתי גם חבר לברזילאי והוא לא היה שם. חזרתי הביתה כי לא רציתי להידחף, כי גם עד 12 בצהריים לא הבנתי את גודל האירוע. אני לא יודע איך. בסוף, באיזה 8 בערב, הגיעה פה אמא של אחד הבנים שהיה עם גיא, והשמיעה לי הקלטה שהבן אומר שגיא היה גיא מסיירת צנחנים, היה בחוץ, הוא קפץ על מחבל וירו בו והוא נורא. הבנתי שיש פה בעיה. ואז בערך ב-10 בלילה הבא אליי אחד השכנים, אומר שבקבוצת וואטסאפ של החבר'ה שהוא עם גיא, אומרים שגיא נהרג, אבל שאלתי, אף אחד לא הגיע אליו, אף אחד לא נגע בו. ובערך ב-12 בלילה עליתי על מדים ונסעתי לקיבוץ. בדרך נכנסתי לאיזה בסיס שהייתי פעם מפקד שלו, לקחתי נשק. צריך להגיד שהמקום עדיין עם חילופי אש, עם מחבלים בשטח. כן, כן. לא יודעת אם יש שם, אבל נסעתי עם גיסי. שהוא גם חבר טוב שלי, נסענו לשם ביחד. בדרך מה שראינו, אני אמרתי לכולם, התמונה הכי מתאימה זה מקס הלוחם בדרכים, ג'יפים הפוכים, גביעות, מלחמה שאין דבר כזה. והגעתי לקיבוץ, בקיבוץ חיכה לי הדר בשין ג' בשער, ואמרתי לו, בוא נלך להביא את גיא. ואז היה שם כוח מגדוד חרוב שעצר אותי, אמרתי להם, תקשיבו חבר'ה, אני הייתי המגד שלכם לפני משהו כמו 20 שנה. תעשו כבוד לי ולילד, לכו תביאו את הילד שלי. והם באמת הלכו, החזירו לי אחרי זה את הילדים אלונקה. באתי, ראיתי אותו, חיבקתי אותו, נשקתי אותו, הוא היה יפה, היה גדול, שלם כזה. הוא היה מאוד מאוד קר, וישבתי איתו איזה 40 דקות. עד שהגיע הרב של האוגדה, ואז אמרתי לו, תקשיב, זה הבן שלי. הכנסנו אותו לסק, לסק חללים. 6 בבוקר באתי הביתה, אורית חיכתה לי פה, אמרתי לה, זהו, הילד איננו. כשסידרתי לגיא את הדברים, מצאתי את היומן שהוא היה מסתובב איתו בצבא, וכתב כל מיני ככה אנקדוטות שהוא רצה לשמור, ולדעתי, ומצאנו פה איזה כמה נקודות שהוא רשם, שזה בעצם, שאת אומרת מי זה גיא, אז זה גיא. ולאורך כל הסיפורים שאנחנו שומעים מהחברים שלו, מהמשפחה, מהסובבים אותו, מהחבר'ה של הצוות, זה גיא, זה ככה ממש... מה זה פיקוד? כולם בסוף בני אדם ועושים טעויות. תמיד בדרך יהיה בלטם, צריך להמשיך. לא להיות קורבן לרחמים עצמיים. לפעמים צריך להקריב מעצמך בשביל הצוות. אדם הוא אדם דרך אנשים אחרים. אי אפשר לעשות הכל לבד. לחץ זה זכות. מרגישים בשביל מה אנחנו עובדים. מצבי לחץ מחזקים אותנו. הכל בסוף על כמה שאתה יכול לספוג ולהמשיך.
אי אפשר לנצח בן אדם שקם אחרי כל נפילה. זה בדיוק כמו עכשיו, נפלנו, אנחנו נקום, אי אפשר לנצח אותנו. נכון. ובסוף הוא כותב, להמשיך ולהתקדם, מקו תמיד. וזה גיא, לא נשבר, לא נשבר. וזה מה שאנחנו צריכים לעשות גם כעם, לקום, להתחזק, להרים את הראש, לזכור את הסיפור של גיא ועוד מאות או אלפי גיבורים שיש לנו כרגע, ולהיות במדינה שלנו, ויש לנו רק ארץ אחת. הבנו גם שקרה פה איזה אסון לאומי קולוסלי, ובאסון הזה באמת מצבנו עוד היה מצבנו טוב. כי יש גופה ויש... כן, הבן שלי עשה חיים במסיבה, נלחם, הרג מחבלים, הציל 30 אנשים, נהרג במקום, שלם. סיפרת ש-30 איש הגיעו לכאן, חלקם גם עם ההורים, לספר על גיא. מה הסיפור לך? היה פה אירוע מבחינתי אחד המרגשים. אני בדיוק סיימתי להתפלל תפילת ערבית באוהל של השבעה, ואז אורית מגיעה אליי עם שבעה נערים, ואז אחד החבר'ה שמתברר בדיעבד שהוא קצין, אומר שהם גם היו במסיבה, ירו את הרקטות, הם קפצו לקיבוץ רעים, הם לא הכירו אף אחד, והם התחבאו במיגונית. הוא אומר, ואז פתאום מגיע בחור, בלי חולצה, בריון כזה, הוא אומר להם בקור רוח, נעים מאוד, אני שמחי, בוא אחרי לממד. הוא אומר, תשמע, אף אחד לא התווכח, הוא דיבר כזה בקור רוח, בשקט, בביטחון, בכלל לא דיברנו. כולם קרסו מסביב, הוא אומר לי, והבן שלך מחלק פקודות, בלי להניד אף אף. הוא אומר, אני שהייתי קצין והייתי במצבים, לא ראיתי דברים כאלה. לא ראיתי איש קרח כזה. ואז הוא אומר לי, במין חצי התנצלות כזאת, הוא אומר לי, אבא של גיא, כמו שגיא דיבר, אנחנו היינו בטוחים שהוא עם נשק. וזהו. והוא באמת היה באמת היה ילד מיוחד, ילד מיוחד. ויש הרבה סיפורי גבורה כמו של גיא. בכל האירוע המטורף הזה, לוחמים ולוחמות ונשים ואבות שהצילו ילדים והצילו... האמת היא שבידיים חשופות לא שמעתי עוד סיפור, זה באמת ככה... אני חושב שהעם הזה הוא באמת עם של עריות, ויש לו בנים ובנות מדהימים. בהספד על הבן שלי אמרתי שיש לנו משפחה של עריות, שלושה עריות ולוויה ששומרת עליהם, ועכשיו אריה אחד ישן. תגיד, ניסית לחשוב מה עבר לו בראש ברגעים האלה? הוא גדל ככה. גם החברים שלו, אחרי כל מה שקרה, אומרים שגם אם הוא היה נכנס לממד ויוצא, ועכשיו היה חוזר לצוות שלו בסיירת, ונכנס לעזה, הוא היה קופץ ראשון בעזה לכל מקום, והוא היה... כנראה שזה... שככה הילד נולד ל-20 שנים, לתת מה שצריך. אהב, נאהב, נתן, חילק, קיבל והשלים את משימתו, ועכשיו הוא חוזר למעלה. זאת הדרך היחידה שאפשר להתמודד עם האירוע הזה, אחרת... יש כאילו איזה צער שהילד שלי גיבור? אורית אומרת, עדיף פחדן חי מגיבור מת. אני לא נכנס לשאלה הזאת. אני חושב שלא היה סיכוי שהבן שלי בחייו יהיה פחדן. כנראה זה המחיר. המחיר הוא עצום, המחיר הוא עצוב, המחיר הוא גדול מאוד. עם ישראל שילם לאורך אלפי שנים מחירים גדולים וכואבים, וכנראה עכשיו זה התור שלי ושלנו. החוכמה היא שהמחיר הזה לא יהיה לשווא, ושמהאירוע המחריד הזה, העצוב הזה, אנחנו נקבל תעצומות נפש ונגדל ונתחזק, כי אני לא מתכוון שהסיפור העם היהודי ייגמר בתקופת ימי חיי, בטוח לא אחרי ששילמנו כזה מחיר.
זה ממש אישי. בדרך כלל חיילים כותבים על היום, זה מצאנו עכשיו, על היום שהם, יש איזה קטע כזה שחיילים, אם הם ימותו, אז מה הם משאירים, איזה מכתב. וגיא לא רשם מה יקרה שהוא ימות. אז הוא כתב מכתב לגיא העתידי, Dear Future Guy. אני מקווה שהראש שלך נקי. ואתה שמח על איפה שאתה, ושאתה לא מתבחין, תזכור שיש עוד הרבה לפניך, תהיה חזק, כי עוד לא נולד האדם שיעצור את הזמן. בקיצור, אני מקווה שאתה נותן הכל, ושאתה כבר מסודר בראש ומרוצה ומאושר. גיבור, ממש טייפקס לגיבור, תפסיק להתבחין, תחזיק חזק. זה תמיד, אין, הוא היה חזק. יש לו מטרה, הוא חייב לסגור את המטרה הזאת. אין דבר כזה, לא מתבחינים, לא מתלוננים, זה גיא. אני חייבת להגיד לך שאני שוחחתי גם עם אשתך וגם איתך, ואני יכולה להבין איך הוא יצא גיבור. נראה שאתם גיבורים לא פחות עכשיו. מי שהכי חזק פה זה אורית. היא באמת הכי חזקה, ואני לא אומר את זה... אנחנו גדלנו ארבעה גברים ואורית, והיא החזיקה אותנו חזק. ואת הכוח קודם כל אני שואב ממנו. הוא גדל על מורשות קרב, והוא גדל על טיולים בארץ ישראל, ולישון באוהלים, ולעשות פקה לקפה בנחלים. והוא שמע מורשת קרב אנטבה מפי הגבורה, מפי מתן וילנאי. וכל הזמן הוא רצה לשמוע עוד, והוא קרא ספרים על צבא ועל מלחמה ועל פיקוד ועל מנהיגות. המשפחה שלנו היא משפחה כזאת. אנחנו 33 שנה בצבא ועוד 5 שנים שהייתי נציב הכבאות, וכל שנה מהיום שהוא נולד, גיא ביום הזיכרון בא איתי לטקס זיכרון של חבר שהיה מ"פ אצלי ונהרג. ודרך אגב, אמרנו למשפחה שכנראה עכשיו אנחנו נפסיק לבוא לטקס, כי יש לנו טקס משלנו. אז אם אנחנו עכשיו ככה רוצים את המתכון המיוחד, אתה יודע, כמו שאנחנו יודעים שהציץ כדי לגדול צריך כל אחד את התנאים שלו, שמש, מים, אוויר, מה המרכיבים שהופכים ילד לגיבור? איך מגדלים גיבור? לגדל גיבור זה אהבה. אהבת הורים, אהבת אחים ואהבת ארץ ישראל ואהבת ההיסטוריה של עם ישראל, וככה גדלים גיבורים, ויש לנו הרבה גיבורים במדינה.